אז רק בסוף אני יושב פה ואת... לא, זהו, רגע, שנייה, שנייה. את החומוס אתם תכינו, אבל אתה יודע, בכל זאת נתחיל עם דג. כי אי אפשר שבת בלי דג. אז דג זה חומוס זה אני. דג זה אני, חומוס זה אתם, אבל לפני זה, לפני זה, בוא, רגע, בוא נבין. מי האיש והאגדה, איך התחיל חומוס, איך התחיל כל ה... כל היום בכלל לא... כן. הסיפור ארוך, אבל אני אצמצר אותו כאילו הפיקים. עבדתי בתור פיקולו בחומוסייה בפרדסנה של חבר שלי. אתה שהוא הציע לי בוא פתח מוסיה ביחד. לא, יאללה, בוא נפתח, למה לא, מה יכול לקרות כבר? והיינו אז באותה תקופה בחובות של מאות אלפי שקלים, לא היה כסף לכלום. וואי. הכל היה בניסים והשגחות וקומבינות ומה שאתם לא רוצים. איכשהו סיפור הזה התגשם, פתחנו, ולא היה עבודה. היה זה 10 אנשים ביום, 12 ביום, ככה לאט לאט, ויום ליום, לאט לאט, תפס תאוצה ו... זה בכלליות של הסיפור. נהיה שם דבר. כן, כן. רגע, אבל אהבת חומוס? רצית חומוס? לא, אף פעם לא אהבתי חומוס. אף פעם הייתי אוכל חומוס, לא היה לי שום קטע עם חומוס בשום שלב בחיים. הייתי אוכל לאכול שמנת ולחמניה, זה היה הטריפ שלי. אה, טוב, זה מושלם. כן. זה קשה להתחרות. על המדרכה. מושלם. אתה חוזר בתשובה שכאילו הסתדר, אפשר לומר, אפשר לומר דבר כזה. מה זה, בענק, כן. אז רגע, אני, סליחה שאני כל כך מהר מגיעה לדבר הזה ששמעתי עליך, שבעצם את האוכל של שבת זה עליך. נכון, זה כבר ברוך השם תקופה, לא יודע כמה זמן כבר, אבל תקופה ארוכה, שבחרתי לפנק את אשתי בזה שאני מוצא את הממדח בשישי ב... זה שאתה אומר את זה עכשיו, אליהו, זה לא טוב. אני יודע, אני יודע, זה בעיה, זה בעיה, יש עוד גברים. זה מצוין. אנשים רואים את זה, ואחרי זה בעלות בשביל בית. אני לא אשתה את זה, תגיד לי, אתה שהיא עושה, תעזור לי כמו, תהיה אותי בעדי. אני לא, אני קשה לי עם ה... אבל אני עכשיו לוחץ לסבך אותך ובענק, אותך ואת כל הגברים בענק נראה לי בשבת הזאת. מגיע להם. בגדול, אנחנו ברוך השם 7 ילדים בבית. אשתי ברוך השם, כל השבוע רוב הבית נופל עליה. נכון. אבל שישי אני אומר לה, צי החוצה במטבח, אני הולך לעשות פרוסת הקניות לשבת. חוזר הבית עם הקניות, מנסה להכין את הכל בעצמי, יוצא את המטבח לגמרי, היא נדחפת, עושה כל איזה יוגורט שהיא חייבת להכין, או דברים שהיא חייבת לעשות בקטנה, אבל לרוב נופל עליי, וגם כלים נופלים עליי בשבת. לא, וזה בזה מתוך בחירה. אתה תשים את זה, שמן זית. ואני משתמשת בשמן זית בכבישה קרה, שהוא ללא כל תוספות. תגיד רגע, מה אתה עושה כן? מה אתה כן אוהב? אני אוהב ללמוד. זה אומן. זה בטוח, וכמה שיותר. אוהב ללמוד. אוהב ספורט לעשות אימונים בבית. כן? ובגדול, כן. ובגדול להישאר בבית. לא לצאת בבית לרגע. וואי, איך אני מבינה אותה. לא בשבת, לא ביום, בשום דבר. בית. איך אפשר לנהל כזה אימפריה דרך הבית? לשמור. יש צוות מקצועי מספיק טוב, עברו אותי בכמה כיתות כולם. אז אני לא צריך. אני החבר. אתה היית בזמן הנכון, במקום הנכון. ממש, ממש, ממש ככה. אין לי שום קישורים לדבר הזה, פשוט קרה לי. מה היה לפני שאתה עבד בתשובה? מה לא? אני אזכור את התשובה הזאת. אני אשתמש בה. לפני התשובה... היו לי שני עסקים, ממש, לפני שקחו שמישהו שחרר אותי לאומן, אז הייתי עושה צ'אי שוב במסיבות טראנס בשבתות. כאילו, קבוע, לא הייתי הבאמי שם, לא הייתי בחומקית. אז זה היה סופי שבוע, ובאמת השבוע הייתי עושה איסורים, כל מיני ספיים, נשים, גברים, מה שבא. ואחרי אומן, הבנתי שזה לא מתאים וזה לא מתאים, אז זרקתי שניהם לפח ואמרתי בוא נצא למעשה, נראה מה קורה פה, כי הבנתי שזה או-או, אי אפשר גם וגם. אמרתי בוא נצא, נזרוק, אני לא יכול להיות, אנחנו לא חודים מהחיים. רגע, חכה, אני רק אספר לך שאני הולכת להכניס את הבס הטרי הזה, שזה דג ישראלי, טרי, נקי. באמת. ועכשיו אני, את הדג הזה, אני גם קצת אסביר מה אני עושה. אני יצרתי כאן בלילה של שמן זית ותבלינים. האמת שזה, בדרך כלל אני שמה רק פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה ומלח. הפעם שמתי גם קצת כמון כי היה פה ולא התאפקתי. ואני מכניסה את הדגים לתוך הבלילה. ותכף אני מביאה את זה לסיר. אני רוצה להגיד משהו לאליהו, שכל העסקים שהוא עסק בהם לפני שהוא חזר בתשובה לא הניבו פירות, וכמו שאני שומע, היו חובות ועניינים. לא, הניבו פירות, אבל... והעסקים שאחרי זה פסחו את הקערה על פיה, נכון? תשמע, הייתי עושה כסף בשבתות ערמות, אבל נשארתי עם חובות, לא צריך להסביר את זה. לא, אין לי סבר רגעני, אבל זה עובר, ככה זה היה, זה היה את המציאות, זה אמת, אין פה... והתחתנת אחרי שחזרת בתשובה? לפני. אה, אז איך חזרת בתשובה? כמונו. חתונה חילונית לגמרי, אקסטרים פלוס, פלוס, טריפל איי. אז יפה לנו החתונה הזאת אקסטרים פלוס.
לטוס לכיוון השני. ואז לקחו אותי לאומן, חלתי עם לאומן, ואמרתי, רגע, רגע, עכשיו אני צריך לדעת את הסיפור הזה כמו שצריך, קניתי את הספרים, חלתי ללמוד, ותתי גז. וכל השעה הזאת זה צידה. ובאו, עכשיו המשפחה נתנה גז יחד איתך? לא, שמע, הייתי חמור גדול תקופה ארוכה, אבל בזכות הסבלנות של אשתי, שרדנו את הגלים הגבוהים האלה. החוכמה בנתה ביתה. בדיוק. בסוף הצליח, בסוף הצליח. הצליח, כן, כן, רשו זה עבד. לא, היא זה אמר, רק אני הייתי בזה. המסר לא בא בצורה נכונה, זאת אומרת, התכנים, כל השינוי ברצונות לא בא בצורה מספיק רגישה. למה? באת על 200? באתי על 250, כן. והיא רצה רק 30-40 כמש. תשמע, אין פריקים. גרנו במושבים, מרסלים, אתה יודע, כל המדורות, זולות, עניינים, טיולים, נוסעים, חוזרים, זרימות. פתאום, רגע, כן, לא, מותר, אסור, ימינה, שמאלה, לא, מה? איך בסוף הסתדרו כל ההרסלים האלה? אני ביטרתי על הרבה דברים במכה אחת, כי קראתי שאני לא יכול גם וגם. זה לא הולך ביחד. בשיתי דלוק על הסיפור הזה, אז לא יחסה לי בהתחלה. רק בשביל יותר מאוחר, אבל אז ראיתי כבר בפנים עמוק, אז כבר נגמר הסיפור. אני גם חתכתי לימונים, אחרי שקילפתי את הלימון, כי בלימון יש נגיעות בקליפה שלו, אז בשביל... בשביל להימנע מזה, פשוט מקלפים את הלימון, ואז אפשר להשתמש בו, וחתכתי אותו לפרוסות. ואני שמה ככה איזה כפית של סחוג לתת לחריפות, למה הפלפלים לא תמיד חריפים. אז הנה, הרבבנו פה את הרוטב, והדגים שלנו ממש שתי דקות. מוכנים. Okay. ירוקים, יש הרבה נגיעות. וצריך לדעת איך לעבוד עם ירוקים, אפשר להיכנס לאתר כושרות וללמוד איך עושים את זה, ממש מסבירים על המים עם הסבון ואיך שוטפים את זה מתחת לברז וממש איך, אני כמובן עשיתי הכל, השריתי, שטפתי, הכל. עכשיו, אני שמתי פה גם פטרוזיליה וגם כוסברה, ממש בסוף, ככה ירוקים ממש בסוף בשביל שלא ימותו. אני כבוד גדול לי, אני לא מבשל עם אף אחד, אם כבר אני מבשל אז עם אשתי, אתה קיבלת פה רמה של... ברוך השם. באמת, מה זה? זה זכות מאוד גדולה של שנינו, מחוץ שלי, בוא נבשל, בוא נכין חומוס. קדימה. זה שהיא פה, אתה יודע לך, מסתכלת אותי, זה כאילו, זה כבר תוכל, זה לעיתון, זה לעיתון. אתה היום תלמד להכין חומוס ברמת המאה. וואו. והייתי כל שבוע מרוצה, אין הבא לי, עשה לי חומוס. נכון. אתה בבת הזה, וי אחד גדול על כל השבוע. אתה עשית שלום בית, אתה גדול בכל הרשת שלך בעולם. אמן. אמן. איך עושים חומוס? טוב. כמה שלבים, השריה, בישול, תחינה. שלושה שלבים עיקרים. אוקיי. אני אתן לכם פה את הטיפים אמיתיים, לא חרטות, לא סיפורים, אמיתי. וואו. אוקיי, אז אנחנו בעצם משרים את החומוס בערך 15 שעות השריה. בקיץ פחות שעות, בחורף יותר שעות. אנחנו פשוט בדנטים מאוד בכל התהליך. אנחנו ממש... אני כזה, אני חייב שכל יהיה בול על הבול במקרה. אתה שחור ולבן, אתה האמת, גמרנו עד הסוף. לא, שחור לבן. הלכת, את האמת, חתכת. בבוקר באים, מחליפים את המים, ומעלים לבישול. בערך, אוקיי? על חצי קילו חומוס יבש, אני שם כפית שטוחה של הפקצולת כדי שיתרכך אחרת, זה לא מתרכך פשוט, אין פטנטים. או סיר לחץ, או כמה ימים של השריה, ואז אולי זה נהיה רך. ככה עובדים בכל מקום בעולם. אוקיי. עכשיו, בישול על אש בינונית, טיפה גבוהה, במשך כשעה. עד מתי? החומוס בזמן הבישול מוציא כסף, קצף לבן. אחרי זה נהיה קצף צהוב, ואז הוא מתחיל להגיע למקום שבו הוא מוכן. כשאני רואה שבסיר הוא חצי שבור, חצי שלם, הגעתי לה ליד. מחבא את האש וממתין קצת, שיתקרר טיפה שלא יהיה חמידה. יש לנו פה מאחור הסיר כזה שכבר בושל. וואי. בוא תראה פה, אתה רואה, אני ארים קצת עם הגרגית. אתה יכול לראות שהם שבורים ושזה המצב. אם כולם שבורים, החומוס יהיה כבד אחרי זה בבטן, אם הוא כולם לא בצבע כזה כהה, הוא לא עדיין פתוח, הוא לא יטעים פשוט. יפה. למדנו 15 שעות השריה, בישול שהוא מגיע למצב הזה, הגיע למצב הזה, מחבים את האש, ממתינים חצי שעה, שעה בערך שיקרה, שירגעתי פחק כל הבישול שהוא עבר, ועכשיו אנחנו נעבור לתחינה. בבקשה, בכבוד, קח את זה, קח את זה, שים. כן, נגיד. זה לא נושך, זה לא קופץ, זה מתפוצץ. תראה את הפרצוף שלו. זה מתמלא. הוא בפאניקה. שרים, לבלנדר. לבלנדר, אוקיי. קדימה. תעזור לאליהו לפתוח. רגע שנייה, רגע. תראה, הכל מטפטף. איזה מקצועיות. מקצועיות, אני רק רואה את הלכלוך. כן, כן. זה בלנדר מיוחד. יש לו כערת מעבד מזון גדולה. גדולה. הסכין שם זה סכין שלא מחלידה. בבקשה. יפה. אני חושב בסדר. מעולה, מה זה מדהים. יש.
בשלב הזה אני מוסיף את עשינו מי כסף של חומוס אליהו, זה בעצם מים מטובלים. למה בשלב הזה? החומוס כרגע הוא רך ודליל. נשים בפנים טיבול, הוא יתפזר יפה. אם זה אחרי התחינה זה יתכווץ, זה לא יתפזר כמו שצריך, עכשיו טיבול. טיבול. אתה יכול לשאול שאלות מהיציע? בטח, חופשי. מאיפה לוקחים את הגרגירים מהסיר? מלמעלה, מלמטה? מלמטה. מלמטה? כן, כן. מה יש בקסם הזה? שמע, צריך לחתום אותך על טפסים, עניינים, ולא... שמע, בשלב הזה כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אם זה מלח, אם זה שום, אם זה כמון, אם זה מה שהוא רוצה, עכשיו זה הזמן לשים טיבול בתוך החומוס. אז איך אני אעשה זה בבית, אליהו? לא, חכה, אני אתחיל לך את זה, אל תדאג. נפיל, חבר. עכשיו... רגע, אבל אליהו, באיזה צבע הקליפה צריכה להיות? הקליפה צריכה להיות לעוף ברובה מהחומוס. זאת אומרת, אם החומוס הוא בעצם בצבע קצת מת, זה מה שרוב הקליפה היא עליו. זאת אומרת, שיהיה בצבע טיפה יותר כהה כזה, חי. אז כשזה חצי חצי בערך, אני יודע שהגעתי למקום האחרון. זאת אומרת, שהוא שבור, לא כולו, כשהקליפה ברובה עפה, הגעתי הביתה, אני מחכה עכשיו. ואתה טוחן עם הקליפות עם הכל, אה? כן. אין הרבה הבדל, יש כאלה שאומרים שבלי הקליפה זה יותר טעים, בדקתי. לא. יאללה נו. הרבה עבודה ולא... הרבה יאללה נו, כאילו, עם כל ה... יאללה נו. אז איך זה טוב? תחינה? עכשיו עושים את התחינה. תחינה אנחנו מוסיפים, עד שאנחנו שומעים את הבלנדר, עושה רעש של קשה לי. כן. אוקיי, אז בבקשה, תחינה שלנו. אני אוהב להתארח או להארח? להארח. להארח, זה יותר טוב. כן, להארח. חשוב. ומי היית רוצה אתה להארח בשבת לך? את האמת, אין לי כזאת תשובה מפוצצת, יש לי אבל באמת, אם כבר, אולי כמה חברי ילדות שלי מיבנה. זה מה שאתה רואה, אני רואה לך את יר לפיד, את ראש הממשלה, את... שמע, אני מאוד אוהב את כולם, תדע לך, באמת את כולם, כולל כולם, אבל... אתה אומר לי, חברים הילדות מיבנה? כן, אחי, חברים. תמיד המלך עכשיו תגיד לי. אחי, עושים שבת שמחה, צחוקים, דיבורים טובים, מה עכשיו, כל ה... אז החבר'ה מיבנה. חבר'ה מיבנה, הכי טוב לי איתם. ומה הדבר אחד שאתה לא יכול בידיו ביום שישי, בערב שבת? אז אתה חייב אותו. אני חייב כל שבת, יותר מהכל, איזה משחק שש בשם אשתי, אחרי הסעודה. חייב. משחק שש בשם אשתי. אחרי כל סעודה, אני והיא, שולחן שש בש, טורניר עד חמש. חייב. חייב את זה. זה עוד לא שמענו. זה עונג שבת. מי מנצח? לרוב אני, מה עצר? חבל שאין לי שש בש. חבל שאין לי פה שש בשייתי מראה לו מה זה. אני שופך את התחינה למעלה. שים לזה עבודה נקייה, אליהו. שים לזה עבודה נקייה. שים לזה עבודה. עצור, זהו, מספיק. נראה לי הגעת הביתה. קדימה. תשים את זה פה. כן, יפה. עכשיו תפעיל את הבלנדר, שפוך. פרץ. רבותיי! שימי לב אשתי. אני מכין החומוס אשתי היקרה. עכשיו מגיע לקטע שבו צריכים הרבה הרבה רגש. אני אוהב את החומוס שהוא... רגש זה אני. אתה לא מחובר. אני אוהב את החומוס שהוא מרקם קרמי, חלק, טיפתי, כמו שמזכיר לי מילקי. אם החומוס הוא לא כזה, אז בתחושה בבטן הוא כבד מדי, ואם הוא לכיוון השני הוא דליל מדי. זה איפה שהוא בדיוק באמצע, ופה צריכים רגישות. עכשיו אנחנו מוסיפים לו מים. אחרי זה כסף, אף פעם זה... לא, לא, מים רגילים, מי ברז רגילים, פשוטים, שמחים. שוכחים פנימה, לאט, מזלפים. לא כאילו... אני רגיש, אני רגיש, סמוך עליי. לא כזה. סמוך עליי, סמוך עליי. איש, זה פועל אבל? כן, כן. אוקיי, אתה אפיל? כן. זה עושה, אדם. זלב, זלב, זלב. עצור לשני אחת. בוא נראה אותו. הרגשת את הרגישות שלי? אחי, תרש לי פה אור ברווז. שים לב איזה יופי. רגע? בדיוק באמצע. נראה לי אחי, נראה לי הגענו. תראה איזה יופי. תראה איזה יופי. באמת. אחי, אלוף. אלוף. באמת. ככה. תראה איזה יופי. עכשיו, פעם נצא לתנוע קצת. קצת. מה זה הסיבוב? כמה נגיעות קלות, כמה נגיעות קלות. נשים בצע קשה, מה אתם אומרים? יאללה. אז יש לנו פה את זה. אוקיי. ויש פה את התחינה שלנו, תחינה שאנחנו מייצרים באתיופיה. תחינה מאוד מאוד ייחודית. כמון. קצת כמון, נשים אותו באמצע. אני אכילה. קצת פפריקה. אז הסיר הזה הוא עשוי מחרס, ביתרון שלו שהוא יכול להיכנס גם לתנור וגם לבישול, ואפשר כמובן להגיש איתו כי הוא מאוד מאוד יפה. וזה מה שאני הולכת לעשות עם הדג. אינדוקציה הזאת, אינדוקציה מדהימה, שאפשר לעצב אותה איך שרוצים, באיזה צורה, ואפשר ממש בקלות לשלוט על החום שלה. בבקשה. אוקיי, אז יש לנו פה מנה שאני הכנתי. סליחה, אליהו, כן, בוא נרים לו קצת. זה מנה שעודדי הכין. ברור לך, מי הכין? נרים לו, נרים לו.
שפו. שפו, תראה איזה יופי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. תומי החיים זכו. וואו. בוא נו, באמת. תשמע, תהנו מהדג ביי. טוב, אז מנה ראשונה, אכלנו, נהננו, היה טעים, עכשיו אנחנו עוברים למנה העיקרית, דג. אני מבקשת את הדג נקי. יש פה דג אמנון, אני מבקשת שיוציאו את ההדרה, ובעצם מה שאני עושה, אני כאילו, כל מה שיש פה... ייכנס פנימה. בדיוק, הכי פשוט זה, באמת מסוג הדברים שלוקחים 3 דקות עבודה. אז אורז, אנחנו צריכים חצי קילו אורז. וזה אורז אני רואה שונה ממה שהיה בסושי. האורז הזה, מה שמיוחד בו, זה שהוא עבר אישון והפרדה, ובגלל זה הוא כל כך איכותי. אז אתה תשים בסיר 2 כפות שמן. 2 כפות שמן. שיתחיל להתחמם. אני משתמשת רק בשמן זית נקי, בלי שום תוספות, בלי שום דבר. אז יש לנו פה אורז שכבר בררתי. הקיריים האלו זה קיריים אינדוקציה. מאוד נוח לעבוד איתם. החום מהר מגיע לטמפרטורה מאוד חמה. אפשר לשחק איתו. חשבתי שזה כמו... מערכת תופים בהתחלה. חלק מהשם. זה תופים אלקטרוניים. ואני מכניסה את האורז פנימה. אבל פעולות כאלה תני לי לעשות, כי בדברים האלה אני ממש טוב. הנה, קחת הרבה. תודה רבה. טיפה נתגן את האורז. עכשיו אנחנו מוסיפים 75 מיליליטר מים. 75 מיליליטר מים. תשים לב. וואו. ממש שף מנופלם. מצוין אתה, מצוין. עכשיו תסגור. הסיר הזה, רק שתדע, הוא מיוחד לעידוי. לא צריך לפתוח, אפשר לראות מה קורה עם האורז. כי האורז הוא קצת טריקי כזה. אם אתה מתחיל לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור, מת. טוב, אז בזמן שהאורז מתבשל, אנחנו הולכים לטפל פה בדג. זה הכי קשה, הכי קשה. בעצם יש כאן כל מיני ירוקים. כן. בוא נתחיל להכניס. תביא את כל היופי הזה פנימה. זה איך עושים? הכל נשטף והכל נקי כמובן. עם מה מתחילים? זה משנה? וואי, שמיר, אני גם אוהב. אני לא, אבל בסדר. לא, אז הולך להיות נורא טעים. את הלימון מכניסים? כן. האמת שאת הלימון אנחנו ניקינו טוב טוב, כי לימון יש לו עניין עם חרקים בתקופה. רגע, מלח? חכה. אז אנחנו בגלל זה מנקים את הלימון טוב טוב, ניקינו אותו עם סקוטש קודם. שעשי מלח. מלח. מצוינת, זהו, וטיפה שמן זית. ריקם. ראילי. אז אני סוגרת את הדג. הילדים שלי קוראים לזה סוכריה. סוכריה. יאללה, איזה משהו, איזה קידוס בבית לפני האוכל, או שככה, ישר מתאכלים על האוכל. לא, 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 מה זאת אומרת? א', אנחנו משתדלים לדבר לפני האוכל, לקדש לפני האוכל. לא מיד מתנפלים על זה, זה כל הסוד בארוחה משפחתית. טוב, אנחנו נכניס את זה לתנור, ונראה איך זה יוצא. בהצלחה. שבת שלום. שבת שלום. אני כל דבר שאני מכניסה לתנור, אני אומרת, לכבוד שבת קודש. אז הנה יש לנו את הדג. תראה איזה יופי. באמצע אני פתחתי אותו בשביל לתת לו קצת צריבה מלמעלה. וואו. איזה ריח. זה מהמם. נראה. וואי, זה מהמם. נשים פה מלמעלה מהמיץ. מוכנים לטעום? כן, אני מוכן. זה אני מוכן מהבוקר. אנחנו, שוב אומרים, מצווה לאכול את האוכל טיפה לפני שאוכלים אותו בשבת, זה נקרא תאומי החיים זכו, זה מופיע במוסף של שבת, שם תמיד אנחנו מזכירים את זה, אז אומרים תאומי החיים זכו, ואומרים, ברוך אתה, אדוני, אנחנו עולם שהכל נהיה בדברו. אמן. תאומי החיים זכו, זה מה שאלה. זה טעים. טעים? למה אתם אומרים או לא? לא. זה מושלם. זה מושלם? זה מאוד סימונית. לא תאכל, בואו, לא תאכל. לא, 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 בסדר, עם הלימון, אני אוכל עם הלימון. לא, נשמע. אז תראה, התוכנית היום, בגלל שאתה באת, אז אני חושבתי שנבשל דברים שהילדים אוהבים, בעיקר הילדים שלי, אבל נראה לי הרבה ילדים אוהבים את זה. ואנחנו הולכים לעשות סושי. טוב. קודם כל, האמת שיש פה כוס וחצי אורז, אבל אורז יש לו עניין מבחינה הלכתית, אנחנו צריכים לברור אותו. אז מאמי, תפתח את אתר כושרות, תסתכל מה הטיפים שלהם על ברירת אורז, ואולי את זה אתה תעשה.
הנה, אני אתן לך את האורז. בוא נקרא, בוא נראה מה כתוב, אם עליה. קצר לך, יש כמה דרכים שאפשר לברור את האורז. כל מה שצריך לעשות זה לקחת או משטח לבן, וקבוצות, קבוצות קטנות, ולהסתכל, לראות שאין שום דבר. ואז אנחנו נעביר את זה לקערה אחרת, את מה שבררנו, לכאן. בסדר? מה שעכשיו לימדת אותו, הוא לא יזכור בעוד שעה. איזה עוד שעה? עוד 20 שניות, זה כבר איננו. עכשיו פרגנתי לך. אין, זה כבר איננו. תראי, אני רואה. אוקיי, אז בררנו את האורז, אנחנו נדלג על השלב הזה. אוקיי, אז בסיר אנחנו שמים כוס וחצי אורז, אחרי ששטפנו אותו, השרנו אותו קודם כל, צריך להשרות את האורז של הסושי, לתת לו קצת לשבת בשביל שהוא... זה אורז מיוחד של הסושי. נכון, אורז יותר עגול. את זה אני יודע, בקניות, בקניות אני יותר. גם אני טוב בקניות. אז זה האורז ששטפנו והשרנו, הנה הוא, ואנחנו נשים אותו לתוך סיר. אני יכול לפתוח את זה? קדימה. זה לפתוח? זה אתה לימדת אותי. אני למדתי הכל מאוד, שימי לב. קדימה, הופה, הייתם? ראית, אבל דן, אתה קולט את הסיר שהוא שקוף, ואז אפשר לראות. תסגור. זהו? כן, וככה אנחנו יכולים לראות מתי האורז מוכן. זה פה יהיה על האש, יתבשל לו לאט, ובמקביל אנחנו מכינים את התחמיץ של הסושי. הרי סושי יש לו טעם כזה, יש חומץ אורז, יש קצת סוכר, יש קצת מלח, לא יודע. לא יודע, אני מגיע בסוף לאכול. יש לנו 3/4 כוס חומץ. מסיר זה? לא, לא. אה, את רואה? מזל ששאסברתו, תכף היה עולה כל הסושי. לא, לא, אין לתאר. זה? יפה. בשלב הזה כבר אשתי מפטרת אותי מזמן, כי אני עושה בלגן במטבח. הנה, יש פה 2.5 כפות סוכר. באותו סיר. באותו סיר? לא, באותו סיר, אתה אל תבלבל. שנת מה נעשה עכשיו, נעשה לעודד חידון, כמו שהוא היה עושה לנו בערוץ הילדים. כף מלח? כף מלח, לאיזה סיר לדעך? הסיר הראשון. האם אתה צודק? קטן. אתה מטוח, אתה לא רוצה את זה? קיר הגורלות. ו? אני משתמשת במלח הימלאיה. פשוט, האמת שיש אותו בכל מיני צבעים וכל מיני טעמים. מה שצריך לעשות אחרי שסיימנו לבשל את האורז זה בעצם לתת לו קצת לנוח, טיפה התקרר. תנוח. לוקחים את התחמיץ, שופכים אותו פנימה. ככה זה פחות או יותר נראה. Looks good. אוקיי, עכשיו יש לנו ירקות. עכשיו, אתה יודע, של סושי, הרי זה צריך להיות מאוד דק. כן. בהצלחה. שים לב. ככה? וואלה, את הקצוות. יפה. בוא נראה, הוא לא מוכן. הוא לא מוכן. רגע, שלא יהיה אסון. יפה, יפה, לא רע, לא רע. יש לנו ביטוח, יש ביטוח. לא רע. שימי לב עכשיו, שימי לב. שימי לב. אתה מאלה שיכולים לבשל ולא רוצים. סובבים. אוקיי, עכשיו פה. לא, לא, זה של סושי. לא עושים סלט, נכון. צריך חבר טלפוני. טוב, אז מכיוון שאתה באמת חותך מופלא, מופלא, אתה מופלא, אני אחתוך. כי אנחנו רוצים גם לאכול. איזה דמות מהעבר שחיה, שכבר נפטרה מן העולם, היית רוצה להזמין אליך לשבת? ככה לכל השבת. תשמע, קודם כל, יש לי געגוע מאוד גדול לחבר קרוב שלי, לאמיר פייגוטמן. ידעתי, ידעתי שתגיד את זה. ואני מאוד מתגעגע אליו. לצערנו כבר לא איתנו, אבל זה היה חבר מאוד מאוד קרוב. פגשתי אותו אז בפסטיגל ב-1997, הוא היה חבר בלהקת הי-פייב. זה היה הפסטיגל הראשון שאני הופעתי. אז ביחד, זה הפסטיגל שהופעתי איתו, אני גם. והפכנו להיות, אתה יודע, במקום הזה שאנחנו עובדים בו, אין הרבה חברויות שהולכות, עוברות את מבחן הזמן. והיינו חברים מאוד מאוד קרובים. עברנו ביחד המון המון דברים ורגעים אינטימיים. והייתי שמח, מאוד חסר לי. וואו, זה יפה. הייתי שמח להזמין אותו. אתה יודע מה, אני מסכים איתך לחבר, מה אתה לא יכול בלי... ביום שישי. ביום שישי, אתה חייב אותו ממש... טוב, זו כבר שאלה קלה יותר. כן? בלי המשפחה. נכון. אני אומר את זה באמת, כי אתה יודע, אנחנו מתרוצצים, חזרות, צילומים, מצגות. עד שבת. ביום שישי, אם אני לא פוגש את המשפחה שלי, זאת אומרת, נועם אשתי וליבי זריה וים הילדים שלי, יש משהו חסר. זה קדוש. שאלה אחרונה, להתארח או להיערח? זה הזמן לחשוף שאני מארח גרוע. כשמגיעים אורחים אליי... אתה נלחץ? אני נלחץ ברמות שאני כל הזמן שואל אותם, אתם בסדר, אתם צריכים עוד משהו, נוח לכם, טעים לכם, אני יוצא אחרי שאורחים באים, אני יוצא מותש ברמות, אני מעדיף להתארח. אז אלה הירקות שהכנתי, וגם הכנתי טמאגו, שזה החביתה היפנית. אז אני אוהבת להוסיף קצת פטריות. אז יש לי ככה, פטריות פורצ'יני, יבשות. ככה הן נראות שהן יבשות, זה כאילו קצת כזה דיקט. ממש. נכון? אבל יש סוד. אנחנו משרים את זה במים חמים. ועכשיו, וגם יש לי פטריות פורטובלו.
ואני שמה אותם כאן. אתה תתחל את הכל בבלנדר. עכשיו, מה היתרון של הבלנדר הידני? זה שיש לו כמה מהירויות. כן. יאללה, אתה תתחל את זה בפנים. הוא היה מאוד עדין, שזה עוד משהו עלים. איך תוכנים? בבקשה? לא. לא עובד? לא עובד? אה, כי יש לזה נעילת ילדים, אתה רואה? זה בדיוק שזה גאוני. זה בדיוק בשבילי. בדיוק. זה בשביל זה, נכון? נכון. נעילת ילדים, אני צריך כזה. הנה, אני אשחרר, ואתה... כמה מהירויות, זה מצוין. אוי, זה כיף. טוב, אתה טוב, אתה טוב. זה החלק הכיפי. יאללה, אני תוכן. יהיה לי מוכן. עולה, מוכן. זה קלה קלות. אוקיי, אצלנו סושי חייב להיות עם דג. אנחנו משתמשים בדג טרי, פילה בורי לקחתי במקרה הזה. מאוד חשוב שהדג יהיה טרי, שיהיה נקי. אז אחרי שהוצאנו את הדג, אנחנו בעצם תופסים את הזנב שלו, וטיפ איך מפלטים דג. תופסים אותו, ואנחנו בעצם צמוד לאור, אנחנו ככה עוברים על הדג. זה לא כזה מסובך. זה ממש לא, זה רוצה לנסות? כן. יאללה! הייתי צריכה שתגיד, תשכחי מזה. צריך להתנסות. תחזיק. שימי לב. דחיפה למטה כאילו, בדיוק, שלא נבזבז מהדג. יפה מאוד. הנה, יפה מאוד. יפה מאוד. יפה מאוד, עכשיו תראה. תתור לתל מוסרי. טוב, אז יש לנו את כל המוצרים מוכנים. את הדג, אני חתכתי לרצועות עכשיו, חשוב מאוד שאחרי שעושים את הפעולה היפה שעשית, לנקות, הנפלאה, הנפלאה, לנקות גם את אלה, הנה, כמו שניקיתי פה, שהחתיכות יפות ונקיות. נקיות, כי אם לא, זה פשוט פחות טעים. אוקיי, נתחיל? כן. You ready for it? אני הולך ללמוד ממך. טוב, אנחנו לוקחים קודם כל ניגוד. אגב, צריך להגיד שמבשלים לילדים, אפשר גם לבשל עם הילדים. בעיניי יש לזה ערך מדהים. נכון. במקום שהילדים יחכו בצד, אפשר לגייס אותם למשימה. נכון, אתה מוכן? זה תכף אתה. עשינו עיגול. עשית עיגול. שמנו אותו קצת ככה, ומאכנו אותו, אוקיי? התחלנו למרוח. תראה, בשביל ילדים, אני עושה את הסושים יותר קטנים. אוקיי, שמנו מלפפונים, שמנו גזר, חתיכת דג. העניין של הגלגול בעצם צריך להגיע לסוף של האורז ולתת לו עידוק כזה. וואו, אין סיכוי שאני מצליח גלגל ככה. לא, בטח שכן. זה נראה טוב. רול. הייתי בטוח שהם מכינים שניצלונים וצ'יפס. לא, נו, זה קטן עליך. ואיך רואים אם עשינו יפה? יואו. רואה? ככה זה נראה. אז בוא, עכשיו אתה מוכן? הנה, אני מכינה לך. וואי, זה מעניין. זה פיס, זה חתיכת אמנות. שאלה שתמיד שואלים, על איזה צד בעצם? על הצד המבריק או על הצד השני? על הצד השני, לא על הצד המבריק. עשית קובב. עשיתי כדור. מעולה. נכון? מעולה, מעולה. שם אותו על הצד הלא מבריק. יפה! יפה מאוד. דייב אין. וואי, זה כיף. נכון? מי שמוכשר, מוכשר בכל. רגע. תראה. הסתבכתי פה, שנייה. דיברנו מהר מדי. אני הייתי אוכל את זה. כן? כן, הייתי אוכל את זה. אני לא כזה ברירה. עדן לא, אבל אני כזה... למה, למה? אתה תאכל את זה, אני אוכל את זה. אוקיי, עכשיו מלפפונים. גזר. הוא עושה לגובה. לא לגובה? לא, לשטח, כי אתה רוצה לגלגל. אוקיי. זה הרגע. עד סוף האורז. אוקיי, עוד, ותעדק אותו. וואי. שחרר? רגע. אוקיי. אוקיי. מה את צוחקת? אמא, זה לא רע, אתה צוחקת, זה לא יפה, אתה משתדל. אמרת לבשל עם ילדים. עוד גלגול, עוד גלגול. יפה, יפה. אני לא רע, אני ככה קל להיות בצד ולהסתכל. הנה, עכשיו שימי לב, תראי שזה יצא מושלם. איך עשית? וואו! יפה מאוד! רבותיי, עם כל הצחוקים, נאכל את הכובע. זה נראה מדהים. זה נראה מעולה. לילדים, אני אוהבת לעשות אותם יותר קטנים. יש להם משהו קטנים, זה לגמדים. כן. נכון, זה חמוד. זה סושי לגמדים. נחמד. סושי איביס, אין דבר כהורים יותר מרגש אותנו ומשמח אותנו מלראות הילדים שלנו אוכלים. או, לילדים אני מכינה צלחת קטנה. איזה מקסים. נכון? כיף. ממש חמוד. קטנה, צלחת, קטנים הסושי. נכון, כי זה יותר קל להם לאכול, זה כיף להם, זה לא מלחיץ. הם לא פתאום מרצים לך בבית עם איזה ביס אורז ענק כזה, וואו. יאללה, אתם מוכנים לטעום? טעמי החיים זכו. יפה. מצווה לאכול דברים ככה לפני שבת, ככה להכין את השבת. לטעום. בחוץ איזה ביום חמישי בלילה, להגיד טעמי החיים זכו, ולהגיד, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו בכל העולם, בורא מיני מזונות. אמן. אמן. אימא, אתה חלם? Yeah.
שבת בקיצור דגים. עם אפונה ושווית ירוקה. קדימה. אז אנחנו ניקח... תראה, בשביל קציצות, דגים טריים. צריך פילבס. אז יש לנו דגים טריים, ישראלים, בריאים. צי חתיכה מהבס. אי אפשר לטחון את הבס, אתה רואה, עם האור. אנחנו בעצם צריכים להוציא את האור. וזה הטובה, וזה הטובה. אני יודעת אם אני טובה, אני פשוט יודעת לעשות את זה. מומחיות, אמא. אוקיי. ועכשיו אנחנו ניקח גם כן את הפילה בורי, בדיוק. רואה, הוא כבר נראה קצת אחרת, אבל גם את האור שלו. ואת כל היופי הזה אנחנו... חותכים. נכניס. לחבר. לחבר. אוקיי, עכשיו שמנו את הדגים, אנחנו נשים שום. שום. כוסברה. כוסברה, פטרוזיליה. קדימה, בוא נתחיל. קצת נענה אני שמה. מה עם מלח? פטרוזילי אני מביאה. האם עליי יש עליו? עכשיו נשים לימון. לימון נוסיף המון? נכון. קדימה הפועל. אוקיי, עכשיו את זה אנחנו לא רוצים לתת לו לגמור אותו, אז אנחנו עושים את זה בפולסים עדינים. איך? זהו, מושלם. מוש. מוש. ונוציא את זה. איזה יופי. לאן הולכים מכאן, אשתי? קודם כל, אנחנו רוצים, נכין את הדגים, את הקציצות. נשים על הידיים קצת שיימן. שיימן. אתה רוצה אתה לעשות את הקציצות? לא, למה, למה? גם ביחד, ביחד. זהו די. אוקיי, לוקחים? עכשיו, כן. כמו בגן. ג'אנגלין, ג'אנגלין. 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 טוב, מאמי, עכשיו, בזמן שהקסיסות קצת במקרר ככה מתגבשות, אנחנו הולכים להכין את הרוטב. ממש? הסוד של קציצות, גם בשר, גם דגים, מה של עושים, הסוד, הסוד, הסוד שלהם, מה שבפנים, זה מה שיש בחוץ. חייב להיות שיהיה התאמת טעמים, אוקיי? אוקיי. אז אם שמנו בפנים ננה ופטרוזיליה וכוסברה ושום, זה יהיה גם ברוטב. אבל אני רוצה שתסתכל באתר כושרות, כן. ותסתכל על הטיפים לניקוי ירוקים, אוקיי. מסבי טיבול, כל האלה... נכנס, יש טיפ על שימוש בסבי תבלין. אני כן. יכול לבדוק ולראות, רגע. מפרידים את הגיבולים המרכזיים. הגיבולים המרכזיים להשוות במי סבון, נכון. חצי כפית סבון לליטר במים. לליטר, שלוש דקות. למשך שלוש דקות, נכון. לשטוף כל גבעול תחת זרם מים חזק. נכון, יפה מאוד. אז אנחנו כמובן עשינו את כל הדברים היפים האלו. מה, כבר קראת באתר כשרות? אני קצת מכירה. יש לנו פה את השום. אני אוהבת לחתוך צ'אנקס. שים לנו שמן. אפשר להוסיף קצת לימונים. לימונים, אם אנחנו מכניסים אותם לתוך סיר, אז אנחנו צריכים לקלף אותם. טוב, הנה, איפה שקילפתי, נחתוך קצת. אוקיי, בואו נתחיל להכניס לסיר. אוקיי. שום, בצל. הימלאיה. אני משתמשת במלח הימלאיה. פשוט, יש, האמת שיש אותו בכל מיני צבעים וכל מיני טעמים, ואנחנו מוסיפים את הירוקים. אז את כל הירוקים, השטופים והבדוקים. ראית כמה עבודה זה לבשל? זה כיף, אבל זה עונג, זה יצירה, מאמי. נכון. אני הולך לחנויות, עושה את כל הבלגני ואת נהנית. נכון. הנה האפונה. האפונה. חופן של שהוא יזיה ספיק. קצת חריף, קצת חריף. כן, אבל פלפל חריף צריך גם כן לפתוח אותו. ואנחנו נוסיף גם כפית סחוג. זה מוסיף הרבה טעם, אבל לא צריך הרבה ממנו, זה מה שיפה. הרבה. You mix it. אז הוספנו סחוג שהפעם השתמשתי בו ממש כמו תבלין, ממש כמו תוספת שנותנת יותר עומק לרוטב שלנו. לסדרה הזאת יש כל מיני רמות חריפות. והמכסה, אמרנו, הכי פחות חריף, הלכתי בעדינות, כי יש פה גם את זה. לא צריך להגזים. בדיוק, לא להגזים.
טוב, נשמה, תביא עכשיו את הקציצות מהמקרר. אוקיי. אנחנו נשים במחבת שלנו קצת שמן זית. אנחנו עם קיריים אינדוקציה שאפשר לעצב אותם איך שרוצים. אנחנו בשביל התוכנית הצבנו אותם בצורה כזאת, אבל כל אחד יכול לבחור בכל צורה שהוא רוצה. אני שנייה נותנת לשמן טיפה להתחמם, אנחנו נצרוב את הקציצות ממש בקטנה, ככה, בעצם בשביל לסגור אותם ביחד, ונכניס אותם אל תוך הסיר שלנו. איזה יופי! איזה יופי! אוקיי, רק סגרנו את זה, אנחנו נוסיף טיפ-טיפה מים. יופי, זה מוציא כבר ריח טוב. כן, ממש. טיפ עלה, מים. וגם פה אנחנו צריכים לימונים. עוד לימונים? בטח, חייבים. דגים ולימון, זה חברים. שלא יהיה חמוץ. לא. עכשיו אנחנו... טוב שהסיר שקוף, שאפשר לראות מה קורה בפנים. בהחלט. עכשיו, בשלב הזה, אם רוצים, אפשר להוציא את הפלפלים. כן. שלא יהיה חריף מדי. חריף מדי, גם הוספנו את הסחוג וזה, שלא יהיה עכשיו מדורה. אוקיי. Okay. של הילדים יהיה כיף. עכשיו, עכשיו עושים את הקציצות דגים. אוקיי. Okay. עכשיו אנחנו נכנסים את זה ונותנים את זה להצטמצם עוד 10 דקות. טוב, הרגע שאתה הכי אוהב... חיכיתי לו. וחיכית לו. וואו! איי, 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 עכשיו, מה הכי כיף? לאכול מהסיר, בוא נגיד את האמת. אם אתה רוצה, אני אעשה לך את זה אחרי. על צלחת. וואי, וואי, וואי. תואמי החיים זכו על אמת. מה זה זכו? וואי, זכו, זכו. זכו ועוד איך. הנה. כך, הכי כיף עם כך, יאללה. כך, פתוחה? כן, יותר כיף, הנה. יאללה. מוכן? אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי אדמה. אמן. תשמע, זה טעים, שאין דברים כאלה, בוא נגיד את האמת.